מרינה. ועכשיו, כמו בכל שבוע, אדם טוב אחד. אבל השבוע האדם הטוב שלנו עשוי ממתכת. הוא רובוט. והרובוט הזה, יחד עם קבוצת הצעירים שבנתה אותו, החליטו לעזור גם לאלה שלא יכולים לזוז בעצמם. אני אבי, אני פה עם קבוצת הרובוטיקה של בית הספר רבין קריית ים. בנינו רובוט שעושה פעולות יפות, ואנחנו פה בבית קסלר, מעון אילן לנכים, כדי להנים את זמנם של החוסים. כשאבי וחבריו לקבוצת הרובוטיקה בתיכון התחילו בתכנון ובבניית הרובוט, הם לא דמיינו שמעבר לזכייה בפרסים בתחרות, הוא ישמש להם מקור נוסף לגאווה ולהתרגשות. התחלנו לבנות, ובאמת בהתחלה של הבנייה לא עשינו יותר מדי פעילויות. ואז ישבנו וחשבנו שרובוטים זה חשוב, אבל יותר חשוב להיות בני אדם. ההשתתפות בתחרות היוקרתית אינה דבר מובן מאליו עבור קבוצת הצעירים בני ה-16, שרובם מתמודדים בעצמם עם קשיי קליטה. קיבלנו זמן של 6 שבועות לבנות את הרובוט. זה כל מה שהיה לנו, 6 שבועות. היו ימים מטורפים, כאילו, היינו נשארים בבית ספר לילות, ממש לילות שלמים היינו בבית ספר, והגענו להישגים מאוד יפים. הפעלנו לרבע הגמר, זכינו בפרס היצירתיות ופרס היזמות. והיצירתיות לא נגמרת שם. כשהחליטו לקחת את הרובוט לבית אילן בחיפה, גילו חברי הקבוצה שיש לו ערך מוסף. בפעם הראשונה שהיינו פה, המנהלת של המקום אמרה לנו שהמשחק עם הרובוט והג'ויסטיקים מאוד תרם להתפתחות המוטורית שלהם, לשיקום שלהם. קדימה מעלה, אחורה מוריד. אז זה משהו שמילא אותנו גאווה ושמחה. עכשיו יאללה, מי עוד רוצה לנסוע? הפעילות שלנו פה היא משולבת. בפעמים הקודמות שהיינו עבדנו עם ילדים מגיל 5 עד גיל 15, והיום וגם פעמים הבאות אנחנו נהיה עם חבר'ה יותר מבוגרים, 20 פלוס, וגם הם נהנים מכל רגע פה. לראות חיוך על הפנים של האנשים זה שווה את כל המאמץ לארגן להביא לפה את הרובוט ואת האנשים ואת הציוד והכל, זה שווה הכל.